יצא לכם פעם להיות באולפן טלוויזיה? לא. לא. ואיך זה נראה לכם? נראה לנו מדהים. מדהים? מפחיד. מפחיד? תהיה מפחיד. כן? יש לי פחד במה. למרות שאני מופיעה כל הזמן. בואי מפחד. במה את מופיעה? יש לנו להקה בבית ספר. ריקודים? כן. יפה. את נראית רקדנית, באמת. מדהים. גם להקה, גם מקהלה, גם מנגנת. אז אני רוצה שתספרי על הכל, בסדר? תכף אני אשאל אתכם. אחד אחד. אליעזר, תגידו לי מתי להתחיל. אפשר להתחיל? טוב. אז חברים, אתם צריכים אבל להקשיב לי. נעמה, את איתי? טוב. אז שלום לכל הצופים. אנחנו בתוכנית מיוחדת לכבוד יום המשפחה, עם ילדים מאוד מאוד נחמדים ומעניינים. שלום לנעמה. שלום. את יכולה להסתכל עליי? שלום. ושלום להורי מאיר. אני אומר שלום במיאו. מיאו. ושלום לאורין. שלום. אז אורין, אנחנו נתחיל איתך. בת כמה את? שמונה. באיזה בית ספר? ממלכתי ג'. ממלכתי ג'. וספרי קצת על התחביבים שלך. שמעתי שאת אוהבת לעשות הרבה מאוד דברים. אני אוהבת לרקוד, לעשות התאמנות אמנותית ולנגן. לרקוד, לעשות התאמנות אמנותית ולנגן. מתי את מספיקה לעשות כל זה? יש לי חוג התאמנות אמנותית, יש לי להקה ביום שלישי, ולנגן יש לי פסנתר בבית, וגם כל יום חמישי יש לנו חוג בבית ספר של חלילית. וואו, אז ממש את עמוסה לגמרי, אה? ואת נהנית מזה? כן. ותגידי, נעמה, מה את אוהבת לעשות? לשחק עם הבובה שלך? נחש? את לא מפחדת מנחשים? לא. טוב. ואורי מאיר? מיהו? הו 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 הו. אורי מאיר? אתה אוהב חתולים? כן. למה אתה אוהב חתולים? הם חמודים, נכון? כן, שמלבשים אותם עם רכי, רכי. יש לך חתול? לא. אתה רומז פה משהו? תמיד. תמיד הוא רומז. פעם אחת ליטפתי חתולה. והיא אהבה אותי. היא אהבה אותך. כן. חתולים זה באמת הם חמודים. בי בי ברכה לצעד לא היפה. הבנתי. עכשיו אני רוצה שתספרו לי, אני הבנתי שממש אתם כל אחד מכם זה כישרון של ממש. אני רוצה שכל אחד ישיר לי את השיר שהוא הכי אוהב. אורין, נתחיל איתך. אני לא אוהבת שירים בכלל. את לא אוהבת שירים? לא. בכלל? בכלל. טוב, ונעמה? איזה שיר את אוהבת? זה חג פורים. נו, אז תשיר. יאללה, תעזרו לה. חג פורים. חג פורים, חג גדול. רגע, תגידו לי, פורים, למה אתם מתחפשים? אני בית הבייבה פסטיגל. איך? בית הבייבה פסטיגל. אבל נשיר אחרי זאת. אורי מאיר, למה אתה מתחפש? לך. חתול? נסיך. נסיך? כן. נו, הזזתם את כל זה, יופי. באמת, הזזתם את כל זה, זה ממש לא בסדר, באמת. נעמה, למה את מתחפשת? מתחפשת לברסי. ל? ברסי! הבנתי. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד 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 חשובה. את שומעת, נעמה? מה אתם תעשו שתהיו גדולים? אני וטרינרית. וטרינרית? כן. אני רוצה להיות בצבא. בצבא? כולם יהיו. מה את רוצה לעשות בצבא? הלו? הלו? נעמה, את רוצה להיות בצבא? מה את רוצה לעשות? אני רוצה להיות המפקדת של כל החיילים. יפה.
ולגמרי, תשובה גם כלבבי. אורי מאיר, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? רופא. אז אתה צריך להתחיל ללמוד מאוד מאוד חזק. אבל אני אהיה גדולה, אני רוצה גם להיות... וטרינרית לנחשים. ואת וטרינרית לכל החיות? כן, זה מה שסבתא גם מצד אבא שלי אומרת. סבתא שלך גם רוצה? גם וטרינרית? לא, היא לא וטרינרית, אבל היא רוצה, כי יש לי חתול, היה לי עוד מלא חיות ויש לי דגים בבית. הבנתי. אני לא יכולה לסבור כמה חיות יש. תגידי, באיזה... רגע! צריך להיות בשקט. תקשיב, אורי מאיר, אורין, איזה מקצוע את הכי אוהבת בבית ספר? קרב, שזה גינה אקולוגית ואשכולות חשיבה. את בבית ספר נופסת? לא. איזה בית ספר? ממלכתי ג' ממלכתי ג'. יש שם גינוע ויש שם חדר של חשיבה. חשיבה. ואת עושה כל מיני תחרויות של אשכולות חשיבה? לפעמים, כן. הבנתי. אורי מאיר, אני רואה שאת אוהב לעשות הצגות. אתה רוצה לעשות לנו הצגה? כן. יאללה, אז תעשה הצגה. אני רוצה לעשות הצגה. לי יש שיר אחד שהוא הצגה. נו? בסיר של בופוק טו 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 אל תפיל להשאיר את הכסף טו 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 אל תפיל להשאיר את הכסף טו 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 בום היפי פי פו ססה קלט אהו וואו מה קורה פה? כל הכבוד, כפיים. נעמה, את גם רצית לעשות הצגה? כן. נו, קדימה. נגמר, יפה מאוד. עכשיו אני רוצה שאורין, אם את מוכנה, לעשות לנו ריקוד. אין. אין לך ריקוד? אני לא זוכרת כל כך את כל הריקוד. אז מה את רוצה להציג לנו? לא יודעת. אני רוצה להציג לכם סירה. אולי תעשה להם שפגעת או משהו. איפה? הנה פה, אנחנו נסובב את המצלמה ותעשי לנו שפגעת. פה. בפינה שם. את רוצה? יאללה. אז עדס תסובבי את המצלמה. שלוש, ארבע, ו... ממש כישרונות צעירים אנחנו מגלים פה, חבל על הזמן. רגע, נעמה, מה את רוצה לעשות? אני רוצה לעשות את יודעת לעשות אבל? באמת? אז רגע, אז נעמה עכשיו תראה לנו איך היא עושה שפגעת. קדימה. אני נופל. אמא, אני נופל. רגע, תחזיר גם נעמה מראה לנו איך. כל הכבוד. ממש אנחנו מגלים פה כישרונות צעירים. אתה יודע לעמוד על הראש? אני קצת אבל אכיר. אני יודע לעמוד. עמידת ראש. בואי, תשבי. שב. אני לא. אני יודע לעמוד.
תתני לנשיקה. יפה מאוד. ואורי מאיר, מה אתה מאחל למשפחה? תהיה לה מזל טוב, בלה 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 בלה. מה אתה רוצה להגיד לאמא שלך? שאני אוהב אותה מאוד, ושאני אוהב אותה מקרב לב. ואורין, מה את רוצה להגיד למשפחה שלך? לאח שלי יש היום יום הולדת, אז מזל טוב, ושהם יהיו בריאים, ואני אוהבת אותם, וזהו. כן? יפה, אז את מאחלת להם הרבה אהבה, נכון? כן. עכשיו, אני רוצה... יש לי שאלה אחרונה. השאלה היא כזאת. איזה מסר עכשיו כל העולם רואה אתכם בטלוויזיה? איזה מסר אתם רוצים להעביר לאומה, לכל עם ישראל? אוקיי, אני אגיד שתנו לצבא, שתנו לצבא. לסבא כסף, ואז בזם, בזם כאן, ואז הם יקנו נשק, ובום ענק. ובום ענק? ובגם... חשבתי שתגיד שלום, שלווה. שאנחנו נחזור אליכם, פרסומות. עכשיו, אורי. אין לי אז, שיהיו בריאים, וזהו. שיהיו בריאים. לא, אבל רגע. שנייה, תשב רגע, חמוד. יש לי עוד. איזה מסר את רוצה להעביר? שיהיו בריאים, ושיהיה להם שלום, בריאות, וזהו. בהצלחה. בהצלחה. עכשיו מה המסר שלך, נעמה? תהיה יום טוב לחיילים, ותהיה ולבלם מפקד צבא, ותהיה ולבלם מפקד צבא. ומה יהיה לכל העולם? לעולם, ויהיה חיים ונעים. שלום ושל? ואנחנו חוזרים הרבה פרסומות. תודה. עכשיו את תעבירי לפרסומות. דברי למצלמה. תעבירי לפרסומות. תגידי תודה לצופים, תסיימי את השידור. לא. את לא רוצה להגיד תודה רבה? אני לא יודעת אבל. תודה רבה לצופים, נעבור לפרסומות. יפה מאוד.